שלום לכולם, כאן אילן, והיום אני חוזר לצלם את הדברים שלי בערוץ. כן, חזרתי עם איכות הקלטה ממש טובה. אין לי את המצלמה שלי כמו שהייתה לי בשנים הקודמות שצילמתי. אז כן, המצלמה שלי התקלקלה, אבל אני עדיין יכול לצלם לכם סרטונים, כי חבר שלי הסביר לי שאפשר גם לצלם בלי מצלמה ועם תוכנת הקלטה ממש טובה, שזאת תוכנה שאני מצלם בה כרגע, בנדיקאם. זו תוכנה של 10 דקות, אז אני אצלם לכם סרטון של 10 דקות. זה בעצם החדר שלי כאן. זה בעצם קרפטינג טייבל מחובר למנורה עם זכוכית לבנה, וזה בעצם, אם זה מחובר ביחד, כל למטה האלה זה זכויות יוצרים שלי. לקחתי גם השראה מהפרלמנטום, אבל אני לא חושב שאני אצטרך לדבר על זה. השרת הזה הוא לכם, הצופים. חברים שלי כבר לא משחקים איתי בשרתים יותר, אז השרת הזה הוא בשבילכם, הצופים שלי. אתם יכולים לשאול אותי אם אתם יכולים להיכנס לשרת. אין לי טופס הרשמה כמו שיש לכל היוטיוברים האחרים בשרתים. אני מכניס רק אנשים שאני בוטח בהם. אז כן, אני אעשה לייב מתישהו היום, ואני אסביר קצת על השרת. זה בעצם הבית שלי כאן, ופה זה סוג של חדר תיבות. פה זה עציץ קטן, קראתי לו אמנון העציץ, כי אני לא רוצה להעתיק דברים מהפרלמנטום. יש לי כמה דברים שאני אוהב במיינקראפט, למשל קסדת ברזל, שריון ברזל, נכנס ברזל ומקפה ברזל ושריון דיימונד, ואת החרב ואת חץ וקשת ואת החרב הזאתי. בקיצור, כל הדברים שקשורים למיינקראפט. כי אני שיחקתי מכיתה א', אם אני לא טועה, במיינקראפט. כן, שיחקתי מכיתה א' במיינקראפט 6 שנים שלמדתי בבית ספר היסודי. כן, 6 שנים למדתי בבית ספר יסודי. עכשיו אני בכיתה ז' ואני בן 14. עכשיו אנחנו גם, אם אני לא טועה, לפני 3 ימים יצאנו לחופש הגדול. כן, מיום שלישי עד שלשום. זה כן, מ-20, 21, 22, זה בקיצור עד השביעי לחודש הבא. זה בעצם, החודש השביעי הבא זה בעצם סיום בחופש הגדול. כן, הסיום של החודש הבא זה סיום בחופש הגדול, אז כן. בשעה 1:30 אני אעשה לייב הסברה על השרת לכם צופים, אז יש למה לצפות. ומצאתי פה על המקום הזה אושן טמפל. כן, מצאתי פה אושן טמפל שבצורה מוזרה דומה לפירמידה. אני חושב לתת את הפירמידה הזאת לאחד הצופים שלי, אם אחד מהצופים ייכנס לשרת בכלל, אם הוא ירצה. טוב, כן, אז אני מסיב את הדבר הזה לבית, אם מישהו ירצה לבנות פה משהו. כן, זה יהיה בית בעצם של מישהו. ופה אני אכסה כאן, כי אני לא רוצה שיראו את זה. פה אני חסמתי את זה, אני בעצם מחסום את כל היציאות, שאף מפלצת לא תיכנס. רגע, אני גם צריך לחסום פה, אז זה לא חוכמה. בוא נראה איך זה יצא בסוף. אני חושב לבנות חוות תרנגולות שדומה בצורה מגעילה. אני
אני לא מעתיקן מהפרלמנטום, אני רק אוהב דברים מהפרלמנטום, ולפעמים אני מעתיק, כי אני לא יודע לחשוב על רעיונות יצירתיים, למשל הבית הזה. אני הצבתי אותו בעצמי, כי המוח שלי היה מלא ברעיונות, אז התחלתי לבנות את זה, אבל את זה לקחתי ישר מהפרלמנטום, וגם החדר הסודי למטה. וזה דווקא לא לקחתי השראה מהפרלמנטום, זה לקחתי השראה מערוץ ממש טוב, ערוץ של חבר מאוד טוב שלי, ליאב לופו, שרת חולון. כן, אז זה בעצם החדר תיבות שלו, כאן אני הצבתי אותו ככה. בעצם הבית שלי מלא בדברים ממלא סדרות של מיינקראפט באינטרנט. באמת. טוב, אז הנה המדבר כאן. אם אתם רוצים להצטרף לשרת, בשמחה. אתם יכולים לבנות פה בתים כמה שאתם רוצים, אבל המכסה של הבתים, ויש לנו גם שרים בשרת, שרי התחבורה, כל מיני שרים, כמו בכנסת. אז כן, המכסה של הבתים, הגובה זה 16 על 14, והרוחב והאורך הם 1.5 מקף 13. כן, אז זה כל האורך והגודל של הבית, שיהיה לכל בן אדם. לא כמו הבית שלי, כי אני בניתי אותו בדיוק על האורך הבסדר והמותר למנהלי השרת. טוב, אני חושב שכאן אני אסיים את הפרק. ושכחתי להראות לכם את סימן ה-I הגדול. סימן ה-I, זה בגלל שקוראים לי אילן, אבל השם של הדמות שלי זה פיול 98, פיול 98, שזה אומר חבל... אני לא מצליח לדבר היום. השחקן שלי זה בעצם חבר 98. כן, ככה קוראים לשחקן שלי. הנה, היא שמסמל את השם שלי, העתקתי את זה מהפרלמנטום, כמו שלסטינגר יש את ה-S, לי יש את ה-I. ופה, הנה, כל הדברים. שכחתי להזכיר את זה. פה יש לי יומן שכתוב בקוד מורס. מי שלא יודע מה זה קוד מורס, זה בעצם כתיבה של מספרים לא ידועים. הנה, זה מפה, הבית שלי. ויש לי את ספר וקלמוס. וקלמוס היה בעצם אחד המדענים, הפילוסופים והסופרים הכי גדולים בהיסטוריה היוונית. הוא גם היה חוקר של שבעת הימים. מי שלא יודע מה זה, זה היה בזמן המאה השביעית לפני הספירה. זאת אומרת, 5,000 שנה לפני יציאתנו כל בני אדם לארץ אמריקה. האמת, אלה רק האמריקאים שעשו את זה. הנה כאן, ככה זה יהיה כל הבית הזה. כן, בינתיים פה אני עשיתי ככה שהבן אדם שיקנה את הדבר הזה ידע מה לעשות איתו. טוב, אני אעמוד ליד האושן טמפל. עד כאן, אני הייתי אילן, ויאללה ביי. וגם אני רוצה להזכיר שהאיכות הקלטה שלי חזרה להיות טובה. טוב, אז יאללה ביי.